שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב ואנחנו משדרים ביוטיוב ובאתר שלנו ואתם מוזמנים להצטרף אל קבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו, לחיצה קלה על הכפתור, אתם חברים ונפתח בפניכם ים של חומרים, תכנים איכותיים ביותר וזה המחנה המשותף של התכנים שנבחרו בקפידה רבה, האיכות. הישר עליכם ולפני כולם והרי זו עסקה מצוינה. ואנחנו היום בפינה הקבועה שלנו עם אורחנו הקבוע, עורך הדין יורם שפטל. שפטל, סוגר חשבון. עם מי אתה סוגר חשבון היום? שלום לך, אגב. הפעם עם שניים מהבזויים ביותר מהמנהיגים של האספסוף שמפגין לנו בעיקר במוצאי שבת, והשבוע ביום ב' גם ברחבה שמול וליד כנסת ישראל, ואני מתכוון לשני אנשי דמים. האחד, ראש עיריית תל אביב, חולדאי, שקורא בגלוי לשפיכות דמים, תוך כדי זה שהוא מוכיח ש... 1984 של ג'ורג' אורוול ממש נכתב עליו. כי מה האיש אומר? האיש אומר, כשדמוקרטיה הופכת לדיקטטורה, אז רק שפיכות דמים יכולה להחזיר את המצב לדמוקרטיה בחזרה. אז קודם כל, מאחר והוא מתכוון לדיקטטורה של בגץ, חסרת המעצורים של 15 איש בערך מספר החברים בפוליטבירו, את זה הוא מגדיר כדמוקרטיה, ואילו שלטון של 2.4 מיליון מול 1.7 מיליון, או ליתר דיוק אפילו 1.1 מיליון, פחות ממיליון, 950,000, את זה הוא מגדיר כדיקטטורה. זאת אומרת, ממש כשכתב ג'ורג' אורוול את 1984, הפרצוף האדום, הרצחני של חולדאי, היה לנגד עיניו. ממש, אחד לאחד. והאיש הזה, השמאל הקיצוני, שקרא לרשימה שלו לכנסת שהוא נאלץ להסתלק ממנה. אתם יודעים למה? כי העם הקיא אותו ממנו. הוא נתן לו תמיכה של 0.15%. העם הקיא אותו ממנו. חרף העובדה שבמשך שנים הוא אמר, אם וכאשר המדינה תיקלע למשבר אמיתי, אני אקפוץ לשדה הלאומי כדי להנהיג את מפלגת העבודה ודרכה את העם כולו. אז מפלגת העבודה כמפלגת שלטון מובהקת מונה היום 4 ח"כים, 4 ח"כים יותר מדי, ותרשמו את מה שאני אומר, זה הכנסת האחרונה שמפלגת העבודה מיוצגת בה. אין, זאת האחרונה, לא תהיה יותר. כמו שהקודמת הייתה האחרונה של מרץ, ככה זאת האחרונה של מפלגת העבודה עם הנכדה של רב המרצחים בראשה. אז זה חולדאי. ויש לנו מנהיג נוסף של האספסוף. האסיר המשוחרר, העבריין הסדרתי השפוט, אוכל השוחד, משבש הליכי המשפט, הלא הוא אהוד אולמרט, ושכחתי עוד תואר שלו, הפודל של אבו אדולף מאזן. אז הוא גם כן קורא לשפיכות דמים. ואני אומר תמיד, השמאל הוא מנגנון הרצח הגדול ביותר בתולדות האנושות. השמאל שסמרטוט אדום דגלו, 1 במאי חגו, והרצחני שבהמנונים, האינטרנציונל, המנונו. זה ההמנון של השמאל הישראלי ושל גדולי רבי המרצחים בהיסטוריה. 2 מה3
הם גם מאפיינים של השמדאי הגרמני, שקרא לעצמו גם כן, התעקש עד יומו האחרון לקרוא לעצמו, מה? סוציאליסט. ודגלו היה אדום, סמרטוטו היה אדום. ובאמצע עיגול לבן, ובאמצע העיגול הלבן, צלף קרס שחור. אבל הכל על רקע אדום. הכל על רקע אדום. שמאל הוא מנגנון הרצח הגדול ביותר בהיסטוריה, וגם בהיסטוריה של הציונות. בן גוריון ודוד גולומב החליטו בתף ריש פי דלת לרצוח את מנהיג אגודת ישראל דהן. המבצע היה איש ההגנה הבכיר תהומי. למה? כי הוא לא מצא חן בעיניהם. הם עלו לשלטון בניסיון לרצוח שלושה ביתרים צעירים, סטפסקי, רוזנבלט ואבא חימאיר, בעלילת דם גרועה בהרבה מעלילת הדם של בייליס. גרועה בהרבה, כי שם זה גויים העלילו על יהודים, ופה זה יהודים העלילו על יהודים כדי להגיע לשלטון. ואחר כך בא אלטלנה, ולפני אלטלנה רצחו לוחמי לחי ואצל, והסגירו אותם לבריטים בהמוניהם. ואחר כך רצחו את קסטנר, אנשי שבק לשעבר, בדימוס, הוציאו אותם בדימוס כדי שלא יגידו שזה בן גוריון. אבל זה שלושה אנשי שבק, ואתה יודע כמה זמן הם ישבו על הרצח הזה? שש שנים, מתוכם חצי מהזמן הם היו בבית. שמאל העולמי הוא הרוצח הגדול ביותר בהיסטוריה, בין 30-50 מיליון איש סטלין, בין 80-90 מיליון איש מאו צטונג, 3 מיליון איש פול פוט, מספר דומה משפחת קים הצפון קוריאנית, והגרוע והשפל והנאלח והתמה מכולם, השמדאי הגרמני, שנאום אחד במאי שלו מתף ריש פי זין 1927, אין סוציאליסט שלא היה חותם על כל מילה שנאמרת באותו נאום תמה. זה סגירת החשבון שלי להיום. שמע שפטל, שמת לב שלא הוצאתי הגה, זה קורה. אפילו ענת, תני לי בבקשה. אתה לא יכולת לשלול פסיק אחד מדבריי, עובדתי, פסיק אחד הכי קטן. אז אני מודיע לך, שפטל, שבשיחה שננהל בקרוב, או בביתך, או במשרדך, או בביתי, תחליט איפה הזירה להתגוששות, אני אקח כמה וכמה וכמה מדבריך, וננסה לבחון אותם האם הם נכונים, כולל אי אלו פרשיות מתוך העולם הציוני, ואתה יודע, אני מפריד לגמרי בין העולם הציוני לבין כל עולם אחר, ונראה אם אנחנו לא נגיע לידי מחלוקת שלפחות תישאר בצריך עיון. אבל לא רציתי להגיב, אבל תגובה אחת אני מוכרח. אחד, תדע לך שאתה יכול להיות שאחרי זה כבר לא תרצה להיות חבר שלי, אני מצהיר בזאת, וללא רטע שאני חבר, ואני מאוד מחבב את אהוד אולמרט, שתדע לך את זה. אבל אתה יודע שיש רבים שצועקים עליי גם בגין החברות בינינו, ואני שם פס עליהם, אז קח את זה בחשבון.